שלום שואלים, כאן ג'לי בין. אנחנו בפרק 2 של האווז המציק, חברים. הוא מטורף, הוא פסיכי. הוא גבר בפרק הקודם על אביתר הגנן. מי שלא ראה, שיעוף לראות את זה, חברים. עוד דבר שאני רוצה שתרשמו לי בתגובות, מה אתם אומרים על האינטרו המטורף הזה שהכנתי, עבדתי אליו אתמול בלילה. מה אתם אומרים, מה דעתכם, אהבתם או לא אהבתם, אל תתביישו, חברים. אוקיי, אז מי זו, חברים? מי זו המחורה המטורפת הזו שאין לה עיניים וגבות ואין לה שום דבר חוץ מאף על הפנים? מי זו? האם זו שרה לה? זו שרה לה, חברים. היא חושבת כל היום רק על האקדח סיכות שלה. היא מטורפת, היא חמושה, חברים, באקדח מדבקות. הנה, בלנקו! כן, בלנקו, בוקר טוב, בלנקו, מה שלומך היום? איך אתה מרגיש? בלנקו נכנס בצעדים קטנים, הוא מבחין בכדורגל בפינה. האם זה רמבל סטארס פה? בוא נראה. טוב בלנקו, איזה שליטה בכדור, חברים, לא ראיתם דבר כזה מאז מונדיאל 94. אלברטו בלנקו, חברים, קבלו אותו במחיאות כפיים סוערות. איזה שחקן אדיר. אוקיי, מה יש לנו פה? יש לנו בקבוק חלב ריק, כמובן שאנחנו ניקח אותו ונעשה את הקריאה המיוחדת שלנו, שכל העיר תדע שאנחנו פה. הופה, מי זה החנון הזה? מי זה החנבצון הזה? הלאה, תרוץ אחריו, רוץ חנון, כדאי לך לרוץ, חבר. מה אנחנו בריונים, הברווז הבריון אני צריך לקרוא לזה. הלאה, הלאה חנוני, רוץ, רוץ כמו הרוח. חברים, הוא לבן כמו סיד, חברים. הלאה, רוץ, רוץ. חנוני, חנוני, נוני, נוני, חנוני. הוא מפחד מברווזים, חברים, יש לו סיוט. בגיל 3 הוא ננשח על ידי ברווז בניסיון להכיל אותו. כדאי לך לרוץ, אני עצבני היום. הלאה בלנקו, טרוף אותו, תנשח אותו. הלאה בלנקו, ניצחנו, חברים. איזה ניצחון מוחץ על חנוני נוני. אוקיי, בוא נראה את המשימות שלנו להיום. לשבור את המטאטה, ללכוד את הילד בטח בתוך הפונבוד, בתוך תא הטלפון, לגרום לו ללבוש משקפיים אחרות, לגרום למישהו לקנות את משהו, את הסחורה שלו, ללכת לקניות, למלא ארגז. עוד רגע נעבור על הפריטים. אנחנו מתחילים במשימה, חברים. שימו לב, שרלה, תירגעי, שרלה. שרלה היא לא כמו חנוני נוני, היא אכזרית, חברים, היא מטורפת, היא פסיכית. הלאה, הלאה, שרה, בוא נראה מה אני מסוגל לעשות. שגע את שרה. שרה, גנוב לה את זה, גנוב לה את זה. טוב מאוד, בלנקו. בלנקו, אתה גנב מספר אחד בעיר. אין עליך בגנבות. בואי, שרה, בואי, אם יש לך אומץ. אני קורע אותך, אותך ואת חנוני נוני. קדימה, קדימה, שריתה. הלאה, בוא נגנוב לה איזה ברוקולי טרי. בואו ניקח את הברוקולי הטרי הזה ונשים אותו. מה זה פה? תיבת דואר, לא עובד. הופה, אוקי טוקי, חברים, איזה פצצות לגבות, מה אני יכול לעשות? בואו ניקח את הצהוב. איזה מגניב, חברים, אני מדבר מהאוקי טוקי ושומעים את זה בצד השני, זה מגניב. בואו נעשה טריק לסרה לחברים, נעשה לה את המתיחה הגדולה ביותר בהיסטוריה של אווז הפלאים. אוקיי, בואו נשים לה את זה פה. תחשוב שזה חלק מהצעצועים שלה. ונלך נביא את החלק השני, חברים. את האוקי טוקי השני. הכחול. על הבלנקיטו. בלנקיטו! עכשיו שאנחנו עושים את זה, אנחנו נפחיד את שרה לי. תחשוב שיש פה רוח רפאים. על הסריטה. קדימה, בלנקיטו! תראו, תראו, היא לא מבינה מאיפה זה בא לה. שרה לנפלה על הטוסיק מרוב בעלה. זה הנקמה שלי, שרה, על זה שרצית להרביץ לי עם המטאטה. זו הנקמה שלי, שרה. את תשלמי על זה. בוא מחרפל אותה קצת. הלאה, שריתה. היא לא יודעת מה קורה. היא בשוק, חברים, היא בשוק. אל תפסיק, בלנקו, אנחנו נטמטם אותה. אוקיי, חנוני נוני.
אשפה, יש לנו פה סל קניות איכותי עם רשת מרובעת מגולבנת בצבע שחור. אוקיי, בואו ניקח אותו חברים, ניקח אותו, נגנוב אותו, נשים אותו במחבוא הסודי שלנו, אנחנו נשתלט עוד על העולם, אנחנו נראה לכל המנובלים, שונאי האווזים, שאנחנו בחיים, שאנחנו שולטים. על הבלנקו, תראה להם מה זה. אוקיי, בואו נשים את זה פה, זה מספיק בטוח, בואו נשים לנו פה את הירקות שלנו, נתפנק על הברוקולי הזה. אני עושה קניות, אני חייב לעשות קניות חברים, אין ברירה, אין כלום בבית. אין כלום בבית, וברוריה כועסת. ברוריה, אל תדאגי, אני עושה קניות. הנה, עשינו את הפרוט אין וג'י, ירקות ופירות חברים, אספנו. מה יש פה עוד? יש פה בקבוק חסר תועלת, ויש שם חומר ניקוי או משהו. בואו ניקח אותו, נשים אותו גם. היום ברוריה עושה ניקיון במטבח, חברים, אנחנו חייבים להביא לה משהו. הנה, הקלינר גם ירד, מצוין. אוקיי, בואו נראה פה, בואו נחקור קצת האזור. מה קורה פה עם הפח הזה? אופה, איזה פח טרי, איזה דברים. ברוריה, אני מביא לך תפוחים. מה אני לא מביא לך, ברוריה? מה אני... אופה, רגע, רגע, רגע. יש שם תפוח רקוב ועוד תפוח רקוב ומברשת שיניים חדשה, חברים! הייתה בשימוש רק 4 חודשים. מעולה, ברוריה! היום את הולכת לנקות את המקור. אין ספק, toothbrush, חברים, עשינו את זה. Put in the basket. אוקיי, חברים, יש לנו עוד כמה דברים לגנוב. בואו נהיה חכמים. נהיה גנובים, נהיה מגניבים. תתכופף בלנקו. חכה לאות ממני. עכשיו בלנקו. גנוב את זה ורוץ. גנוב ורוץ. רוץ בלנקו, רוץ! איזה אלוף הבלנקו הזה, חברים. על הבלנקו. יפה מאוד, חברים. יפה מאוד. עוד משימה בוצה בהצלחה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. מה עוד יש לנו פה? אוקי טוקי החדשני שלנו. מה זה? מה, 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 מה היא עושה? מה אנחנו נגנוב לה איזה משהו? מה עוד? ניקח לה את המטטה? יאללה, המטטה הוא שלנו, חברים, אנחנו הולכים לשבור אותו. תני לי את זה, שרה, שריתה, שחררי. בוא נהיה חזק, בוא נשבר, שבר לה את המטטה. לעולם לא תוכלי להקות ברווזים יותר. שרה, שימו לב לשליטה הזו של בלנקו. הלאה, רוץ, חנון, רוץ! רוץ, חנון, רוץ! זה צד חנונים. היום אנחנו יוצאים לצד החנונים, חברים. רוץ, חנון, רוץ! איזה בריון הבלנקו הזה, תאמינו לי. ארס! יא ארסי, תקנה את המטטה, אני לא מאמין. אני לא מאמין שהיא תקנה את המטטה הזה, חברים. עד ששברנו לה את זה, עד שהגענו על הברווזים בכל העולם. בסוף היא שברה את המטטה. טוב, חברים, אוקיי, יש לנו עוד הרבה משימות. הלאה, עזבי אותי, שריתה! שרלה, תשלמי על זה. אורלה, פתח את הדלת, חבר, אני צריך להופיע בטלוויזיות. פתח, הבאתי לך דואר. אתה לא רוצה דואר, הבאתי לך מטעמים. הבאתי חבילה. תכנס, תפתח לי. יש לי פיצה. הזמנת פיצה, לא? פתח כבר את הדלת. אלוהים ישמור, מה עושים פה? טוב, בוא נמשיך. הנה תא הטלפון, יש פה משימה ללכות את הילד בתא הטלפון. אוקיי, אוקיי. טוב חברים. קניות בטלוויזיה. קניות חברים, התחלנו, אנחנו עוד מעט נשלים את זה. לא רוצים לנו להיכנס, אין כניסה לעווזים. האפליה ממשיכה, הגזענות ממשיכה חברים. אז תתחבא בלנקו, תתחבא, תהיה מוכן. תהיה מוכן לעשות את התרגיל הבא בלנקיתו. ככה מברשת תברח. לא, לא. שרה לי, בחייה עדינו, אני קורע אותך. אני אטרוף אותך, אני עוד אתנקם בך, שרה. אל עוד תשלמי על זה, שריתה. אוקיי, נעשה לה את התרגיל שלה. אוקי טוקי. די, שרה, עזבי אותי, המנובלת. איך היא רצה הזקנה הזו? בת 99, עיוורת, אין לה פנים, אין לה עיניים, והיא רצה כמו שפן סלעים, חברים, כמו שועל במנוסה. מה זה הדבר הזה? בוא, חנוני נוני, בוא. המשקפיים האלו שלי. בלנקו. סוף סוף אני אוכל לראות משהו.
שנים שאני לא רואה שום דבר. הלאה, בוא נעלים לו את המשקפיים, חברים. הוא לעולם לא יראה אותם. משקפיים שאמא שלו קנתה לו באופטיקה אלפרין. חדשות מהקופסה עם עדשות מולטי פוקל. אוקיי, חברים, בוא נעשה את זה. בוא נעשה את זה. אנחנו נשיג לו משקפיים חדשים. הנה המשקפיים. קח את המשקפיים. קח את המשקפיים כבר. וח. תן לו לנוכל הצעיר את המשקפיים. פנקים אותך במשקפיים שלא ידרוך עליהם רק. הלאה, פינקנו אותו במשקפיים. Make the boy wear the wrong glasses. הלאה, חברים, עוד משימה בוצה. רוץ, חנון. איזה חנון זה. אלוהים ישמור, הוא רק נופל החנון הזה. מה יהיה איתו? טוב, בוא נעלים לו את המשקפיים, נשאיר אותו עיוור, פיסח. הנה, חברה, אמא שלו, משקפיים אצלי, לא תוכלי לעשות כלום. אם את לא נותנת לי להיכנס, אני שובר את המשקפיים, האלוהימה. פתחי את החנות, מנובלת. הלאה, נשאיר אותך ככה. חנוני. אוקיי. הלאה, אין משקפיים, תסתתר, אני עצבני היום. תגיד לאמא שלך לפתוח את החנות, או שאני לא יודע מה אני אעשה לך. טוב, יאללה, בוא ניקח את המשקפיים. רגע, בוא נעשה את זה. בוא ניקח, נחזיר לו למסכן הזה, הוא לא רואה כלום. אני מרחם עליו. קח את המשקפיים, תראו אותו. הוא לא רואה את המשקפיים. הנה המשקפיים, יחנון. קח את המשקפיים, הופה. שרית יצאה מהחנות. לא, היא חזרה לחנות המשוגעת הזאת. היא רוצה לתקוף אותי עם המטטה, אבל אני גנוב לה את המברשת. רוץ בלנקו, לא, היא יתרה אותנו. שימו לב לריצה של הסקנה הזו, אלוהים ישמור, מה זה? השתתפה במרתונים בגיל 16, מה זה הדבר הזה? מה זה? יש לה עצמות של צעדים של גרביל, איזה דבר זה, חברים? צעדים של פלפילון, אוקיי, נצא את החנות. בוא נגנוב לה את הסבון כלים האלה. סבון חדש. הלאה, קח, אני צריך לשטוף כלים. עזבי את זה, גברת. אני רוצה לשטוף כלים, גברת. סעלה. הלאה, כסר עליה הזאת, תאמינו לי. היא משוגעת. לא ידעתי שהיא כזו פסיכית. אוקיי, מה נגנוב? חברים, אנחנו חייבים משהו לגנוב. אי אפשר להמשיך את היום הזה בלי גניבה. אוקיי. גנבנו קופסת שימורים חדשה עם עגבניות טריות. אוקיי. עגבניות טריות בתור קופסת שימורים. אוקיי, חברים. הלאה. כן, זה שלנו. אני לא יודע אם זה חלק מהמשימה, אבל אני לוקח את זה. לא מעניין אותי. אני אגיע הביתה עם קניות מלאות. אוקיי, נשאר לנו רק את הארבראש, חברים. רק את המברשת, שיער. אנחנו נצליח לעשות את זה, חבר'ה. אין לנו ברירה אחרת, אסור להיחשל. נו, מה איתו, אבו ארבע הזה? עוד לא מצאת משקפיים. רוץ, מה קורה? מה אתה רוצה? רוץ! בואנה, הסקנה הזו, חברים, זה כמו קארל לואיס באולימפיאדת סאול. מה זה הדבר הזה? היא מטורפת, היא פסיכודלית. שחררי! האמת שאם אנחנו ניקח משהו אחר, היא תעזוב את זה, היא תזרוק לנו את זה. בואו ניתן לילד את המשקפיים, פנק אותו. עכשיו הוא רואה ראייה פי-פי, 5-5, חברים. רוץ, חנוני, עזבי אותי, סעלה, בחיית, סעלה, אני רק צוחק עם הילד. לפחות היא עזבה את המברשת שיער, נעשה לה עיקוף. דיטור, חברים. נעשה לה עיקוף, ילד, לא ראית אם אתה מדבר. בואו, תפס תחת, שחרר, ילד, יחנו. הלאה, קח לו. הלאה, יפה. הלאה, בלנקיטו! רוץ, בלנקיטו! הלאה, חבר! הולה, בלנקיטו! איזה יופי, חברים! והקניות הושלמו! בוריה, תהיה שמחה, חברים! איזה יופי! איזה מהלך! גו שופינג בוצע! צריך להופיע בטלוויזיה, ואנחנו צריכים ללכוד את הילד בתוך תא הטלפון. אוקיי, חברים! איפה הוא? איפה החנון? רגע, יש לנו את המשימה הזו, החשובה הזו, יש לי רעיון נדיר. נשים להם פה את זה. עכשיו אני אגרום לילד הזה, לחנון, את הפודים הזה,
לשלם על המשקפיים. בואו נראה אם נצליח לעשות את זה. הלאה, קדימה, קדימה. איפה הילד? חנוני, נוני. You better run, חנוני. כדאי לך לרוץ, חנוני, רוץ מהר. רוץ מהר, נזכרת לה. נזכר במטו שלו, הוא קולט. מה היא עושה לו? היא מטורפת, האישה הזו. שרלה, תירגעי. שרלה. שרלה. אוקיי, חברים, הוא לקח את זה. הוא בורח בלי לשלם, אבל היא תופסת אותו, שרה. שלם עבור זה, היא אומרת לו. אומר לה, לא משלם, זה שלי, בחיית שרה. לא מעניין אותי כלום, אתה תשלם, תביא. אני לא אשלם, שרה. מה קרה לך? זה שלי. טוב, אני אשלם לך, אני חנון, אני חייב. איזה פרייר הילד הזה, איזה פרייר, שילם על המטוס שלו. איי, איי, איי. הלאה, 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 שרלה, תרגי, שרלה. אורלה, שרלה, תירגי. היא משוגעת, השרלה הזה. אוקיי, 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 יש לנו עוד משימות, חברים, שתי משימות, לא פייה בטלוויזיה. וללכוד, שרלה, שחרי, שרלה. וללכוד את הילד בתוך תא הטלפון. איך אנחנו נעשה את זה? אין לי מושג, אנחנו ננסה להבריח אותו לכיוון. לאן אתה הולך, יא? יא פשטידה, יא תפוד, לאן אתה הולך? איזה תפוד הילד הזה, אני אומר לכם. חנוני נוני, לאן אתה רץ? תעצור, יא חנון. לקדנו אותו בפינה, חברים. הופה, הוא הצליח להימלט. אף אחד לא נמלח. אף אחד לא נלמד. תמשוך אותו, בלנקו. תביא אותו לתא הטלפון. נו באמת, נו באמת, חברים. הילד הזה לא נורמלי. בוא נלך לבדוק רגע מה הולך בתא הטלפון. נראה מה הקשירות שם, האם הכל תקין שם. איך פותחים את הדבר הזה? מה עושים? איך אפשר לפתוח את זה? אין לי מושג, חברים. אין לי מושג. אז אנחנו נעזר בחנוני חנוני, יש לו שכל. עוד לא מצא את המשקפיים. טוב, בוא נרחם עליו. נביא לו את המשקפיים. ואז נרדוף אותו. עד שנשיג אותו ונחסל אותו בפעתי חברון. קח את המשקפיים כבר. עזוב את השרוכים. רוץ, ילד, רוץ! רוץ, חנוני, רוץ! הלאה, חנוני, רוץ! איי, נו, באמת. נו, באמת. מה קורה לילד הזה? הופה, טריפ דה בוי אין דה פאדל. תפיל את הילד לשלולית. עשינו משימה לא כתובה. זו משימה סודית, הוא כולו רטוב. למרות שזה יום חם, הוא קצר, יש לו סוודר ומכנסיים קצרים. ילד עזוי, אין מה לעשות, חברים. ככה זה כשמתעסקים עם בלנקיטו. הלאה, בלנקיטו, תריץ אותו לתא טלפון, אל תוותר לו. הלאה, תן לו, תן לו. הלאה, ילד, הופה, אני נכנס לך לתא. תיזהר, ילד, אני לא סוגר, אני סגור אותך בתא. או, סגר את עצמו, מעולה. מעולה. טראפ, דה בוי אין דה פון בוס. למי הוא מתקשר? למי הוא מתקשר? זו אמא שלו, אני לא מאמין. זו אמא שלו, חברים, צריך לברוח מפה. הופה, טראפ דה שיפ, שופקיפר אין דה גראז', משימה חדשה. בלנקיטו, רוץ. רוץ, בלנקיטו, הופה. השאירה תחנות פתוחה. הלחץ שם על הלחצן הזה. מעולה חברים, הופה, get on TV, I'm famous, אני מפורסם, אימאלה, אורלה אימא, אני מפורסם, איזה בלגן, למה יוצא לי 15, אפילו לא היה לי 15 שניות של תהילה חברים, והעיפה אותי, אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לנקום בשרלה אכזרית חברים, אנחנו נגנוב לה את המטטה הזה וננסה לראות מה היא תעשה, היא גונבת לנו חזרה. הלאה, שריטה. שריטה. אדומה לפיטה. הלאה, בואו נחסל אותה, חברים. אנחנו חייבים ללכוד אותה בגראז'. איפה הגראז'? מה זה? מה זה, חברים? אין כניסה לעווזים? אני לא מאמין, חברים. בכל פינה שאני הולך, בכל חור שאני הולך, אני רואה את השלטים האלו. אין כניסה לעווזים. די לגזענות. אנחנו הולכים לנצח את בני האדם. הלאה, קדימה, בלנקו, אנחנו נוביל וננצח את בני האדם. אנחנו נראה להם מה זה. אוקיי, אוקיי. בלנקו, קדימה. קדימה, נו, תחפשי כבר משהו. רוצי אחריי, תעשי משהו. איזה מנובלת השריטה הזו. שריטה הסרוטה, חברים.
מה נעשה, מה נעשה, אנחנו צריכים את זה. לקחנו את המכונית. לא נורא, גם טוב, גם טוב, הלאה שריטה. המכונית, פה, כנסי כבר לגראז'. שריטה, קדימה. הלאה, הלאה, שריטה אחריי. לא, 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 לא. חברים, לא הולך לנו, אוקיי. בוא נגנוב לה איזה משהו מכאן. בואי, שרה, בואי. אני לא מאמין, אני פשוט לא מאמין שהיא לא מחפשת את הדברים שלה. דווקא עכשיו, מקודם היא שמרה בקנאות על החנות, עכשיו אני לוקח פה דברים, לא מעניין אותה בכלל. שרה, שרה, תראי מה יש לי אני לא מאמין, לקחה לי את הברוקולי, אני לוקח לה סבון כלים. אין לי ברירה, חברים, אין לי ברירה. סבון הכלים. פלמוליב. הלאה, חברים, הלאה. נו. שרה, נו כבר! אני פה, שרה! שרה, אמיר! אמיר, שרה! הלאה, לא! אלוהים ישמור, אלוהים יעזור לי! שמור לה את המטאטה, תגנוב לה את המטאטה, תגנוב לה את המטאטה! כן, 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 כן! הלאה, הלאה, הלאה! הדבר הכי יקר לה בעולם, חברים! כן, כן, צא משם, צא משם! לא! לא! חברים, זה התשה, זה מלחמת התשה נגד שרה! אבל אנחנו לא נוותר, אנחנו לא נכנע עד שנשיג את המטרות שלנו, חברים. הלאה, רוץ, רוץ עם סבון כלים. כן, עכשיו צא החוצה, צא החוצה כבר, צא החוצה. היא מבריחה אותנו לכיוון השני, סגור את זה, סגור את זה. איזה דיכאון, חברים. שריטה מביאה לנו את העצבים. הלאה, גנוב לה משהו, גנוב לה איזה גזר גמדי. הלאה, פנק, בואי שרה, בואי. הנה הגזר, כן, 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 צא החוצה, צא החוצה, צא החוצה. לא, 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 צא, סגור. נו, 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 לא. חברים, זה מלחמת התשה. גנב לי את הצנובר האחרון בחנות, חברים. אני זורק גם את זה. היא לא רוצה לבוא בכלל, לא מעניין אותה. אוקיי, יש לנו מלחמת גזרים. אנחנו הולכים לגנוב לה את הגזר. נשים אותו בגראז', איפה היא? איפה היא? איפה שריטה? הנה! שרה הגזר אצלי, שרה הגזר אצלי. בואי שרה, בואי! כנסי, תקחי את הזה, גזר, הנה הגזר, כן, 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 עכשיו אנחנו סוגרים אותה, עכשיו אנחנו סוגרים אותה! עכשיו אסור לפשל! כן, כן, כך! כן! כן! יש! ביי שרה, תתחלקי למוות שמה, בתוך הגראז', שלעולם לא תצאי משם. מנוולת. זו הנקמה של כל הברווזים בעולם, חברים. כל... לאן היא הולכת? מה היא עושה? מה היא עושה? לא! שרה! היא יצאה מהצד השני, חברים. שונאת הברווזים העולמית. שונאת האווזים. אוקיי, חברים. סיימנו את המשימות. שרה פתחה לנו את השער. ואנחנו ניכנס. ועד לכאן, חברים, הסרטון שלנו להיום. מקווה שאהבתם. מקווה שנהנתם. תנו בלייק, תנו בסאב, פרגנו בתגובה יפה. ג'לי בין אאוט, ניפגש בסרטון הבא.